Okay. Wow. הבנת? In progress. טוב, אז אנחנו אתמול התחלנו ללמוד את המאמר, ויאמר השם למשה ולאהרון לאמור, קח את מתך ואשלך לפני פרעה, יהי לתנין. כן, ושאלנו, אדמור הזה כן שאל כמה שאלות, בכלל להבין מה העניין הזה שהמטה נהפך לנחש, אחר כך חוזר להיות מטה, וגם מה, אנחנו יודעים שזה הדבר הראשון שמשה ואהרון מראים כביכול את כוחו של הקדוש ברוך הוא. כן, לפני 10 המכות, זה היה הפרומו ל-10 המכות. נכון? ואז כדי להסביר את כל זה, הוא התחיל לדבר על מה שבעצם התורה אומרת, וינצלו את מצרים, ביציאת מצרים, אז הגמרא בפסחים אומרת שהם עשו כמצולה שאין בה דגים, ולמדנו שבפנימיות הכוונה, מה הכוונה בפנימיות? שהם הוציאו את כל הניצוצות, כל הניצוצות שהיו, שנפלו לשם בשבירת הכלים, אז בני ישראל הוציאו את הכל משם, נתרוקנה מצרים. זה הניצוצות, הרכוש. בתוך הרכוש, בגשמיות יש ניצוצות. כל גשמי יש לו ניצוץ, שמחיה אותו, שנפל משבירת הכלים, כן? ולמדנו אתה זוכר שהיה רפח ניצוצים, כתוב, ורוח אלוקים מרחפת מעל פני המים. מרחפת רפח, רפח מת, רפח ניצוצים מבחינת מת, למה? כי הם לא נראים פה, הם נראים כאילו מתרסקו מלמעלה, למטה, ונמצאים בתוך הגשמיות, בלי שאנחנו רואים את החיות האלוקית שמחיה אותם. וכשיצאו ממצרים, כתוב, וגם ערב רב עלי מהם. מה זה רב? 202. אז זה היה בני ישראל שם, שהוציאו את הכל. אז הוא הסביר שכדי להוציא את הניצוצות, הניצוצות נמצאים בתוך הקליפות, כן, זה עוד עניין. כדי להוציא את הניצוצות ממצרים, היה צריך קודם כל לשבור את הקליפה. יש קליפה, קליפה מכסה, מכסה, כן, מכסה על מה שיש בתוכה, כן? הוא הביא דוגמה, למשל, קליפת האגוז, כן? שאתה לא רואה, אתה לא רואה מה יש בפנים, נכון? ועל ידי שבירת הקליפה אפשר להוציא את הניצוצות שיש בפנים. וככה מצרים, מצרים זה היה שיא הגאווה, פרעה היה שיא האישות, עד כדי כך שהוא אמר לי יאורי ואני עשיתיני, כן, היאור שלי ואני עשיתי את עצמי, הכל אני ואני. כן? אני ואני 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 ואפסי עוד. אין חוץ ממני כלום. וזה היה צריך לשבור, ובשביל זה באו המכות. אז אנחנו בעמוד, בדף נ"ז, עמוד א' בצד הימני, ולקראת הסוף של הקטע הראשון כתוב, לכך אינם יכולים להיות בחינת ביטול כמו שהיו תחילה הקליפות, הניצוצות כי הם מוצאים בתוך קליפה, ולכך נקראות בשם קליפות, רואה את זה? שהם, אתה בנ"ז, לפני והנה, קצת למעלה מהנה, תעלה איזה 6-7 שורות, ולכך נקראת בשם קליפות, באמצע השורה, שהם כמשל הקליפה שהיא חופפת ומקפת על הפרי, הכנוס בתוכה, ומסתרת אותה כמשל קליפת האגוז. ואין תרופה להוציא הפרי, כי אם על ידי שבירת הקליפה. וכך כדי להוציא ניצוצי הקדושה מהקליפות המסתירים עליהם, היה צריך להיות שבירת הקליפות, וזה היה עניין האותות ומופתים. עניין אותות ומופתים, ומכות שבמצרים כדי לקמה אני מרצה השם. אז היינו היום, אנחנו נדבר על זה, זה יהיה הנושא שלנו. יש לי כמה סוגי קליפות. יש קליפות שאתה חייב לפתוח אותם כדי להגיע לאוכל, ויש קליפות שאתה יכול, למשל, תפוח, אתה יכול לאכול את הקליפה, כן. או הקליפון, ועוד כמה דברים. היה על זה משהו. כן, יש על זה בט"ו בשבט כזה, דרוש. גרעינים על זה. מה? כן, יש על זה דרוש יפה. בכל אופן, אנחנו מדברים כרגע, אם כבר אתה מדבר על קליפות, אז בתניה מבואר שיש שתי סוגי קליפות. יש סוג אחד שנקרא שלוש קליפות עצמיות, שאין בהם רק, אין בהם טוב כלל, ולא שאין בהם, כאילו, הטוב הוא נעלם לגמרי בתוכה. לכן זה נקרא אין בהם טוב כלל. ויש סוג שני של קליפה, שנקרא קליפת נוגה. יש בה גם כן טוב, אפשר לראות הטוב שבה, וזה רוב ההתעסקות של האדם, זה ב, ב,
בקליפת נוג. והנה כתיב, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן. נכון, כך כתוב בספר בראשית, ומשם יפרד והיה לארבע ראשים. כבר למדנו, תכף נראה, שם האחד פישון, חולי. ופירוש נער יוצא מעדן, היא המשכה והרה נמשכת מחוכמה אילאה דאצילות, שהיא נקראת עדן, שבה מלובש אור אינסוף ברוך הוא, באופן שבו הקדוש ברוך הוא, כן, לצורך העניין, אורו, גילוי של הקדוש ברוך הוא, שנקרא אור אינסוף, כן, הוא מתלבש בעשר ספירות. זה סוד, איך אור אינסוף בלי גבול מתלבש בתוך ספירות שהן גבול. כן? למדנו כבר שזה לא בדרך של השתלשלות, זה בדרך של צמצום, כן, אז הצמצום הוא צמצום כזה שאחריו נשאר רשימו וקו, חוט וכולי, כן, אבל זה סילוק לגמרי של האור, ואז יש נשאר, יש רשימו מהאור הקודם, והוא, זה נקרא הצמצום הגדול, ואחריו הקדוש ברוך הוא כביכול האור אינסוף מתלבש בעולם האצילות בהמשך. אז איפה הוא מתלבש בעולם האצילות? בחוכמה, זה האצילות. למה בחוכמה? כי חוכמה זה כוח מה, זה ביטול. וקדוש ברוך הוא מתלבש איפה שמתבטלים אליו. אז חוכמה הילאה, שזה המקום הראשון של ההתגלות בעצם, של האור אינסוף, בחוכמה הילאה דה אצילות, הוא בא ועל ידה נמשך אור אינסוף בכל האצילות. ונמשך עד בחינת מלכות דה אצילות, הנקרא גן, זה האופן של ההשתלשלות. ההשתלשלות מתחילה מחוכמה ויורדת עד מלכות. לפני חוכמה זה לא השתלשלות, אמרנו זה צמצום, נכון? סילוק האור. אבל ברגע שהאור מתלבש בחוכמה דאצילות, משם הוא מתחיל להשתלשל למלכות דאצילות. מחוכמה למלכות. זה נקרא גן. אז נער יוצא מעדן, עדן זה חוכמה דאצילות. להשקות את הגן, גן זה המלכות. זהו להשקוט את הגן. ושם באצילות, בעולם האצילות, איו וגרמו אחד בעון. מה זאת אומרת? שהקדוש ברוך הוא, האור אין סוף, מתאחד עם הכלים של עולם האצילות, באופן של אחדות שלמה. למשל, אתן דוגמה. בעולם האצילות, אז יש לנו את השמות של הקדוש ברוך הוא, שהם הכלים, דרכם הקדוש ברוך הוא משפיע בעולמות. אז יש לנו את שם כל. השם כל, מה זה אומר שהוא מתאחד לגמרי עם הקדוש ברוך הוא? שאתה אומר בתפילה כל, אתה לא מתכוון למשהו אחר. זה הקדוש ברוך הוא. שאתה אומר אלוקים, זה הקדוש ברוך הוא. שאתה אומר כל שין דלת יוד, זה הקדוש ברוך הוא. שאתה אומר אדני, זה הקדוש ברוך הוא. מה זה מראה לך? שהוא והכלים בדבר אחד. זאת אומרת, זה דבר אחד. נכון, זה איך שאני מצטמצם. זה איך שאני בא לידי גילוי באופן כזה ולא באופן אחר. כי אלוקים זה איך שהוא מתגלה בגבורה, וכן איך שהוא מתגלה בחדר, אבל זה הוא, אין פה משהו אחר, זה הכל הוא. ולכן הנער אחד שהוא עולם האחדות. וכיוון שהגיע לראש הבריאה, עולם הבריאה, מי מלכות דאצילות יורד להיות כתר של בריאה לראש הבריאה? שם יפרד? אזי משם כבר יש פירוד, שם יפרד, בחינת פירוד והתחלקות לדלת נהרות, שהוא התחלת ההתחלקות. למה דווקא הדלת נהרות? יש עניין בזה שזה יתחלק האחד לארבע נהרות? קודם כל אין דבר כזה שאין עניין, כי אצל הקדוש ברוך הוא הכל מדויק. אבל ארבע, יש ארבע מחנות. ארבע מחנות של מיכאל, גבריאל וכו', וישראל גם בארבע מחנות. כל זה, זה שם התחלקות לארבע. והנה, כמשל הנהרות, שאין נהר אחד דומה לחברו, לא במהותו, שזהו מים מתוקים וצלולים, והשני אינו כן. ולא בגודלו, שזה נמשך 200 פרסאות, והשני נמשך 100 וחי גבי, כן. בטבע, כל דבר שהקדוש ברוך הוא יצר בטבע, אין שום דבר שהוא בעצם... ממש אותו דבר. לא, אין שום דבר שהוא בצורה של ריבוע. כן, באמת בפסח, יש לנו הרבה דברים שהם ארבע. ארבע, יש גם אמנם שמונה מעל הטבע, אבל גם ארבע, כך וכך צומח, ובעלי החיים, אין שום יצירה שהקדוש ברוך הוא יצר, שהיא בנויה מארבע צלעות. בצורת ריבוע. ריבוע, ארבע צלעות יש, ריבוע. ריבוע. מרובע יש, ריבוע. אוקיי.
זה מה שאתה מתכוון, כן? אוקיי, אוקיי. לכן באמת בפסח יש לנו הרבה דברים. שהם ארבע. ארבע מכות, ארבע לשונות, ארבע כוסות. זאת אומרת, אולי זה קשור לארבע נערות, ארבע לשונות של גאולה שקראנו אתמול. יכול להיות שיש קשר. אז כך אין דומים הנערות עליונות זה לזה. דיינו, אישון נילוס ונהר, שר של מצרים, נמשכו ונפלו בו ניצוצים רבים מעולם התוהו יותר ממה שנפלו לבבל כולה. זאת אומרת, יש פה ארבע נערות, ובכל זאת, אחד מהם, שהוא הפישון, בוקר טוב, קלמי, רחמים וזמו. אתה שמה אצל אדמור הזקן? בוקר טוב, אני עכשיו אצל הבעל שם טוב. אצל הבעל שם טוב, אופה, אני רואה את הכובע הזה של הבעל שם טוב. השתבח שמו, כן, עכשיו שמה במשך. אתה רואה משהו? תראה לנו את משיבוש, מה אתה מראה לנו את התמונה שלו, אתה בבית? איפה? אתה רואה עם הכובע של הבעל שם טוב, הוא עם הכובע של הבעל שם טוב. מה אתה אומר, אתה שם? כן, שרגע. אתה יכול להגיד לבעל שם טוב, זו מילה טובה על חיים, שהוא קם בבוקר כל יום. תפר לבעל שם טוב, שומע 4:30, הוא פה כבר. איזה שם ואיזה פתאום. הנה, תראה, הנה, מה אתה אומר לו? תסתכל, איפה? תסתכל שנייה, למה אתה אומר לו? תסתכל, בוא רגע, אנחנו רגע קופצים רגע למשיבוש. אתה רואה את המשיבוש? איפה? הנה משיבוש. שלג, אתה רואה? תראה את השלג במשיבוש. הנה, בבקשה. באמת, הלכתי לישון כל כך מאוחר, הייתי עייף גמור. אה? אני אומר, הלכנו לישון מאוחר. כן. הנה, קמנו עכשיו, קמתי, אני נצטרף לשיעור, אבל לא הספקתי, צריך. אז מה, של קור אני רואה, הכל קרח, אה? כמה ציון, כמה ציון. רואים שם את הציון בין השתי פנסים? תגיד, אין לך מה לעשות. אה, זה הציון פה? זה הציון שם בין שתי הפנסים? כן. המבנה שאני פה. זה הבית כנסת. תבלתי שם במיוחד. זה הבית חבד, מה שנקרא. וואי, וואי. זה הישיבה, בית חבד, ואתה הולך לציון של הבעל שם טוב עכשיו? עכשיו, כן, זה הציון מולי. קלמי בשידור ישיר, חבר'ה, זה... קלמי עושה היסטוריה. קלמי דלג דאפה, אתה לא יכול פה, זה דברים, חבר'ה. אתה רואה מפה? שבילו פה, מעברו מפה. אתה הולך מסביב, וזה שם המבנה זה זה. שכח, שכח, אחי. ראינה. למה לא לקחת אותנו? תיקח את חיים, אתה יכול להיות לקחת את איך שוב? אבל הייתי שם, עם השם. שמאל טבלנו אצל הבעל שם טוב, במעיין, בחוץ היה 12.5 מינוס. מה, מה עם מינוס 12? לא, מה עם 5 מינוס בערך. קטן עלינו, אל תשוויץ. הייתי 3 שנים במינוס 20. טוב. אוי! תחבי קלמי. שלך. מינוס 20 זה וואו. טוב, אני לא מופיע לכם, תמשיכו, אני שומע את השיעור, אני אצלם בשיעור. אני נראה כמו באמת איש המאות עכשיו. וואה, מה זה, זה קור פה, הרב צפרי? בוא נחמם אותך עם קצת חסידות של אדמור הזקן, אתה רוצה? בשביל זה קמתי, בשביל זה קמתי. אז הנה, אנחנו חוזרים לסיפור. טוב, אנחנו ממשיכים, קלמי, תעקוב אחרינו, שתגיע לבעל שם, תדבר איתנו שוב פעם. אז אנחנו מדברים על הנער הפישון שהוא לקח את... הוא לקח את הכי הרבה ניצוצות, כן? הכי הרבה ניצוצות לקח פישון שלנו, זה שר של מצרים. ואתה שומע עכשיו זה הפצצה, זה מפה מתחיל הפיצוצים. ואתה יובן עניין המופתים שהראה השם יתברך למצרים. וכמו שכתוב, וידעו מצרים כי אני השם. וידעו מצרים כי אני השם. פירוש, מה זה פירוש? פירוש אמרנו תמיד זה פירוש פנימי, חסידי. פירוש וידעו הוא מלשון שבירה. שים לב, כמו שכתוב, ויודע בם את אנשי סוכות. אם אני לא טועה, זה היה שם מלחמה של שאול באנשי סוכות, שהם לא, הם לא, הם לא תמכו בו במלחמה, אז הוא חזר ללמד אותם לקח. שני אמרנו לדעת שגם להתחבר. רגע, רגע, פה יהיה גם מקום לזה כרגע. ידעו לשבור, בסדר? וידעו מצרים כי אני השם, פירוש של אדמור הזקן עכשיו, ואם זה של אדמור הזקן אז זה פירוש של הבעל שם טוב,
וידעו מלשון שבירה, כמו שכתוב, ויודע בם את אנשי סוכות, ששברו עליהם את הקוצים, נדמה לי, הם לא רצו לתמוך בשאול, בחיילים שלו, אז ששאול ניצח את המלחמה, הוא חזר אליהם, ומה שנקרא לימד אותם לקח, ושברו עליהם את הקוצים, אני לא זוכר את כל הסיפור, אבל ככה בערך זכור לי. זה לשון שבירה. והעניין, אז מה העניין פה השבירה? והעניין כבר למעלה, שכדי להוציא הניצוץ מן הקליפה המכסה עליה, אי אפשר להיות, כי אם על ידי שבירת הקליפות, כמשל האגוז חולה, אתה צריך את המפצח אגוזים, בשביל להגיע לאגוזים, אתה צריך את המפצח, צריך לשבור את הקליפה. והעניין, שעל ידי שבירת הקליפה, יוכל להיות גילוי אור אינסוף ברוך הוא להניצוץ, עד שיוכלל באלוקותו יתברך. וזהו עניין סוס ורוחבו רמה בים. מה זה סוס ורוחבו רמה? למה דווקא סוס ורוחבו? פירוש, הרוכב הוא הקליפה, הרוכב הוא מכסה על הניצוץ. כן, וזהו עניין מרכבת פרעו כולה. ועל ידי שבירתם נתגלו הניצוצות ונכללו באור, באין סוף ברוך. אוקיי? אז הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, השליך את הסוס והרוכב, ביחד. והרוכב, אמרנו, זה הקליפה שמכסה לניצות, לא נותנת לניצות להתגלות. ובסוגריים, בזה יתורץ מה שכתוב בקריאת ים סוף וידעו מצרים, כי אני השם, ולכאורה תמוע, שהרי להלן כתיב לא נשאר בהם עד אחד, עד אחד, עד אחד. אז אם ידעו מצרים זה שהם ידעו, יפנימו שיש אלוקות, ולא נשאר אף אחד, אז מה העניין? אלא זה פירוש וידעו לשון שבירה חולה. כלומר, כל העניין פה זה היה לשבור את הקליפה הקשה הזאת, על מנת להוציא משם את הניצוצות. ועל ידי זה היה גילוי אור אינסוף לניצוצים, והם ידעו ידיעה ממש. ניצוצות ידעו ידיעה ממש, כי אני הווי. ואין מה שכתוב במקום אחר על קושייה הזאת. כן? יש עוד מקומות של מתורץ את הקושייה הזאת. על דרך זה היה עניין 10 המכות. בכדי לשבר הקליפות להוציא מהם הניצוצות, הניצוצים. אבל ישראל עצמם לא היו צריכים להופתים, כלל. כי הם מאמינים בני מאמינים, כמו שכתוב, הימין עם וישמו כי פקד הוויר. משה רבינו בפרשה, שמשה רבינו מטיל דופי בעם ישראל ואומר, והם לא יאמינו לי, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו שתי מופתים. הקדוש ברוך הוא נותן לו שתי מופתים, והוא רומז לו, אתה אמרת עכשיו לשון הרע לעם ישראל. עם ישראל הם מאמינים נעמים, תבוא אליהם גם ככה, אבל בגלל שאתה הטלת דופי, אז הנה יש לך שתי מופתים, אחד עם הנחש והשני. כן. אתה בספר אומר, מה שמשה רבינו אמר, והם לא יאמינו לי, זה לא שהוא רצה להגיד משהו נגד ישראל. אמר לקדוש ברוך הוא, אני מבקש שגם כשישראל לא יאמינו, גם אז תציל אותם. בעצם היה בקשה וברכה שהקדוש ברוך הוא יציל את ישראל גם במצב שלא יאמינו. ועובדה שזה קורה, ועובדה שזה קורה, זה קרה גם אפילו במצרים. אני חושב שזה דוגמה בגאולה. זאת אומרת, גם לא מאמינים. כי אם הקדוש ברוך הוא יציל אותנו רק כשכולם מאמינים, אז לא תהיה אף פעם גאולה. כולם מאמינים. מה? כולם מאמינים. בפנים. גם הספקנים הכי גדולים מאמינים בפנים. אז לא בפנים, אנחנו אתה עם הבפנים שלך. אני חי אלא בפנים. אז רק בשביל להוציא הניצוצות המובלעים תוך הקליפות, ממש הוא צריך להיות 10 המכות הנעל, שזהו בשביל וידעו מצרים וכולי. אבל לא בשביל עם ישראל. אם כי גם כל העניין הזה היה גם בשביל ישראל. למען ידעו דורותיכם, איך כתוב? למען ידעו דורותיכם, תוציא אתכם מצרים, תעבדו על האלוקים. גם עם ישראל. זה היה תורה. זה היה חיזוק להם, זה היה, אתה יודע, כיף להם, ברוך השם, הנה, הקדוש ברוך הוא לטובתנו מתגלה עכשיו. נהדר, שאתה רואה איך הקדוש ברוך הוא מכה בעיראק, ואיך הוא מכה בסוריה, ואתה, ברוך השם, אתה אומר, הנה, במקום שיחגו אותנו, הורגים אחד לשני. הרב, שאלה, אם אפשר, אנחנו רואים שאת המכה אחד המכות מהשתיים, שזה התנין והמטה של משה, השתמש בזה במצרים עם פרו. ולא מכה, מה מכה? המופתים אתה מתכוון. המופתים, זה לא מכה, בסדר, מופתים.
אבל את המופת השני, שמוציא את היד והיא כמו שלג, זה לא ראיתי שמרים את זה בכלל בעשר מכות. לא, גם המופת הראשון וגם המופת השני, זה לא מופתים שהם חלק מעשר המכות. זה כשמשה בא לבני ישראל ואמר להם, חבר'ה, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו להוציא את עם ישראל מצרים. בואו תראו שאנחנו דוברים אמת, הם עשו להם את המופתים האלה. ואז כתוב, היה מנעם. זאת אומרת ששני המופתים האלה, זה לא היה עבור מצרים, זה היה עבור עם ישראל. כן. אמנם, כשהוא בא לפרעו, הוא עשה את הנס של התנין, הפך לנחש, אבל זה עוד עניין, זה לא, כאילו לכאורה לא קשור. שכוח. אנחנו משבת, אנחנו שעושים את הקידוש בשבת, אנחנו אומרים שני טעמים. אנחנו אומרים, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, והיום השביעי שבת וינפש, זה הבריאה. ספר ליציאת מצרים. מה קשור פה עניין מצרים לשבת? אלא כשאנחנו שומרים שבת, אנחנו מעידים, מה אנחנו מעידים? שהקדוש ברוך הוא ברא עולם, אבל זה גם יש גויים שמאמינים בזה, אנחנו מעידים עוד דבר, שהקדוש ברוך הוא בורא עולם, שולט בעולם, עושה ביתני הטבע כרצונו, וזה למדנו ממצרים. במילים אחרות שכל עשר המכות שבהם הקדוש ברוך הוא הרע, שהוא שולט בכל איתני הטבע ובכל העולם, זה חלק מהאמונה שלנו. לכן כתוב, אנוכי השם אלוקיך. שרוצתי חבר מצרים, אחרת מה קשור מצרים לשבת? שתי עדויות אנחנו מעידים, וכשמי שומר שבת, הוא רוצה גדול. יצא לך טוב. יצא טוב הפעם? כן, הפעם יצא טוב. ובזה יובן. עכשיו טוב, בוקר טוב, טוב לראות אותך בשעה כזאת. ובזה יובן, סת, היה פה שידור ישיר ממז'יבוש. קלמי, ועל שם, זה אדמור הזקן, אז היה... עכשיו ניתק לו, כנראה, הקו וזה. ובזה יובן עניין המופת הראשון שהראה השם יתברך לפרעו, שהוא עניין שנהפך המטה לנחש, שזו הקדמה לכל העשר מכות. אוקיי? למה דווקא זה המכה? כי הנה עניין העשר מכות מבואר שהוא לשבר הקליפות, שהם בחינת יש ודבר בפני עצמו. כמו שכתוב, לי יאורי, ואני עשיתי. רק דקרו לאלוקה דאלוקאי הקנה. זאת אומרת, הקליפות מצד אחד הם שטר ככה, חזקות, אנחנו. מצד שני, יש להם הכרה שיש מישהו מעל, שהוא התחיל את הכל, רק הם אומרים, עכשיו זה אנחנו, כן? בעניין המופתים הוא להראות להם איך שאם היותם בחינת קליפות וסיטרה אחרא ממש, אף על פי כן הם מקבלים חיות תמיד מקדושה בכל רגע, ושבאמת אינם יש ודבר נפרד בפני עצמו כדמיונם הכוזב, אלא שהם בטלים בתכלית לגבי אלוקותו יתברך. זאת אומרת, מה רוצים להראות להם? הם חושבים שכל לבד, וזה הכוח שלהם, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות להם, דרך משה ואהרון, דרך המופתים, אין לכם כוח עצמי, אין לכם כוח משל עצמכם. כל הכוח שלכם, זה מגיע מהקדוש ברוך הוא. אז איך אתם חושבים שזה שלכם? הוא אומר, רק שהחיות נמשך להם על ידי מסכים והשתלשלות מדרגות רבים ועצומים, וגברו כל כך הצמצומים וההסתרים, עד שיוכלו לומר לי אורי חולה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מעביר את החיות אליכם בצורה כזאת נסתרת, שזה נדמה לך, שהלכת לעבודה וקיבלת כסף מהבוס שלך או מהזה שלך. נדמה לך, כן, זה, הקדוש ברוך הוא מסתיר את זה, זה לא מגיע, זה לא שיש יד, אם היה יד יורד מן השמיים ואומר לך כך, היית אומר, אוי ואבוי, זה הקדוש ברוך הוא נתן לי. אבל הקדוש ברוך הוא מעביר את זה דרך הטבע, מעביר את זה דרך חוקי הטבע, דרך כל, כן, כל העניינים מגיעים דרך אתה הולך, למה ללכת לרופא? תתפלל ותהיה בריא. לא, הקדוש ברוך הוא רוצה שתלך לרופא, והרופא יגיד לך ככה, וזה להתלבש בתוך הטבע. ולפעמים הטבע, ההתלבשות היא כל כך שלמה, מסתירה שנדמה לך שזה בכלל לא הקדוש ברוך הוא. נדמה לך שזה, כן? כמו הבדיחה המפורסמת, אתה מכיר את זה, שאחד נסע בתל אביב, שם ליד הבימה, חיפש חנייה.
חיפש, שעה לא מוצא כלום. אז הוא אומר, ריבונו של עולם, עשה לי טובה, תן לי חניה, אני כבר מאחר להצגה. אם אתה נותן לי חניה, אני שומר שבת. איכשהו מסיים את זה, פתאום מישהו יוצא החוצה. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תודה רבה, הסתדרתי. גם שאתה זה עדיין, אתה לא מרגיש שזה, אתה חושב שזה אתה, קרה לך בפוקס, זה לא קשור לזה. ככה זה מתלבש בתוך הטבע. כן, אתה לא מכיר אותה? כולם מכירים אותה, סתם, אתה עכשיו עושה לי. ולכן, בהיגלות הערה רבה שלמעלה מן הצמצומים, הנה חזרנו למזיבוש. ולכן, בהיגלות הערה רבה שלמעלה מן הצמצומים, הם בטלים ובוטלים, וזה היה עניין המופתים. כולה. אוקיי? יש להראות לפרעו ולחבריו, שנדמה לכם שאתם פה, יש לכם כוח של לבד, והכל... הרב צפריר. כן. אני מנתק, אני רואה שזה מפרק שם את החבילה של האינטרנט. אוקיי, הנה, תגיד שלום גם לרב שבתא עכשיו. וואו. או, רב שבתא, מה שלומך? עכשיו אני מאמין שאתה במשבוס, עכשיו אתה נראה. חשם, לא חשם. מעולה, תן את התפילה גם בשביל כולנו פה, שבעזרת השם משיח. בעזרת השם. אנחנו הולכים עכשיו למקווה, ואז לציון בעזרת השם. יאללה, משפטים. לכל הנזקקים, לרפואה. אמן. מי שרוצה לשלוח שמות, יכול לשלוח שמות. אנחנו נוסעים היום בערב ל... נשלח אליי, נשלח לקלמי. אנחנו נוסעים היום בערב לפעל שם טוב. אוהבים אותך. יאללה, אוהבים אותך. בשורות טובות. משיח נאו, אחי המלך, אחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח, לא עולם ועד. אמן, אחי אדוננו, יש על העולם. לא תהיה פרייר שם במז'יבוש, כן? לא, אתמול עשינו מיגווה פה במז'יבוש, בחמש מעלות, אנשים פה נגדבו, אפילו סגי קפץ למים. יאללה. ביי, אחי המלך, אס, שנה הבאה נסע ביחד לנדר. להתראות. אבא, להתראות, יום טוב. שלא תשתקמקו שם.